שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. הנה מספר דברים שאולי לא ידעתם על האורח שלי היום. בגיל 24 נבחר לתפקיד יו"ר המשמרת הצעירה במפלגתו, במשך 15 ימים שבת רעב במחאה על הקיצוצים בתקציבי הרווחה שהטיל שר האוצר דאז נתניהו, כשאשתו הוקטה על ידי המשטרה והוא אשמה רק בשל היותה אתיופית, חיפש עדים ותמונות ממצלמות הבטחה שתיעדו את האירוע וזיקה אותה מהאישום. הוא כבר יודע שיהיה בכנסת הבאה, כי כמזכ"ל העבודה הוא משוריין במקום השביעי ברשימת העבודה לכנסת, ושלא כפי שנהוג במפלגתו, הוא אוהד מכבי ולא הפועל. שלום למזכ"ל מפלגת העבודה החדש ערן חרמוני. שלום לך. שלום מלן, שלום שלום. מה שלומך? בסדר גמור. איך ההרגשה ככה להיות לדעת שיש לך עבודה בעוד מתי שיהיו הבחירות הבאות? זה לא רע. קודם כל, אנחנו מתעסקים בעבודה שהיום ניצבת לפנינו, וזאת עבודה קשה מאוד. תפקיד מזכ"ל מפלגת העבודה, זה מה שמעניין אותי, בזה אני עוסק. איך אנחנו מקדמים את המפלגה, איך אנחנו בונים אותה, איך אנחנו מכינים אותה לבחירות, איך אנחנו מביאים את המפלגה להיות במקום שהיא צריכה להיות, המובילה של מחנה המרכז שמאל, ומי שמאתגרת את השלטון של הימין ושל נתניהו. וזה אני כרגע עוסק. מה יהיה בעתיד? תשמע, זה תפקיד לא פשוט, כי אתה יודע, היו, קצת לפני שנבחרת, המפלגה שלך התנדנדה סביב 8 מנדטים. כלומר, אתה היית בעצמך על אחוז החסימה, מה שנקרא מבחינה זו. כמעט ולא היית שם. אני דווקא לא מודאג כל כך. אתה לא מודאג? אני רוצה להגיד שמפלגת העבודה, ואני חושב שכל מי שמבין קצת בפוליטיקה הישראלית רואה את זה, שיש שתי תנועות גדולות, גם הליכוד מצד אחד, מצד שני מפלגת העבודה, שלאורך השנים הן נמצאות, הן גם עם שורשים וגם עם עתיד. לעומת זאת, מפלגות האווירה, מפלגות המרכז, שקמות חדשות לבקרים, כן. אין להם עתיד. אולי, לא שיש להם עתיד, אין להם עתיד. כן, ולכן אני לא מודאג, ואני מניח שלקראת הבחירות, יהיה תהליך של התכנסות. אז בוא נציע לך, קצת להיות כן מודאג, כי בסופו של דבר, המפלגה שלך לא מצליחה להציב את עצמה במקום שאולי נכון לה, במקום שאולי, כמו שאתה אומר, מפלגה היסטורית שבנתה את המדינה, אני מוסיפה למה שאתה אמרת, מפלגה שבעצם שורשית, עמוקה וכו' וכו', אבל הציבור לא נותן בה אמון, הציבור איבד בה את האמון. אני חושב שזה שמפלגת העבודה לא אחת ולא פעמיים, הרי רק לפני שנתיים, לא לפני 20 ולא לפני 30 שנה, הייתה עם 24 מנדטים. כן. מצד שני, אני גם לא מקל ראש. אני חושב שמפלגת העבודה צריכה לעבור לא מעט שינויים, היא צריכה להיפתח, היא צריכה לפתוח את שורותיה, היא צריכה לדבר לציבורים רחבים שלא מצאו במפלגת העבודה בית בשנים האחרונות, וזה תהליך ארוך, זה תהליך עומק, זה לא דבר שקורה ביום ויומיים. אני בכלל חושב שכאשר אנחנו באים ורוצים להציע לציבורים רחבים שותפות, לשותפות יש משמעות. זה שותפות בתהליכי קבלת החלטות, זה שותפות גם בחלוקת העוגה. הכל בסדר, אבל איך אתה מסביר את זה? שכל כך הרבה זמן אתם מנסים להתנחל בלבבות, ואתם קיבלתם 24 מנדטים, אבל הם צ'ק עפו למקומות אחרים, והיום שוב, אני חוזרת לאותו דבר, הציבור, בסקרים לפחות, בסקרים. נחמה, אני לא מתעסק בוועדות חקירה של העבר. אני לא עכשיו, ראוי, אני עכשיו, לא ראוי לבדוק מהלכים, בוודאי, לא אבל ראוי יש לבדוק תהליכים. האם הזחילה לממשלת נתניהו לא פגעה בכם, האם לא ראוי לקבוע מחדש את הכללים, מתי כן, מתי לא, אופוזיציה, קואליציה, כל הדברים האלה? יש הרבה דברים שראוי לעשות, לבדוק ולשנות. אפרופו דרך אגב, הנושא של הכניסה לממשלה, ואני אומר לך את זה כמישהו שבאופן עקבי התנגד לכניסות של מפלגת העבודה לממשלות בראשות הליכוד. כן, באופן בוא, עמדה עקרונית, אני חושב שאנחנו צריכים לעבוד אלטרנטיבה ואופוזיציה, מנגד גם צריכים להיות כנים, אנחנו רק עכשיו, השבוע, היינו עדים לפרסומים שהיו סביב האירועים שהתרחשו במסע ומתן האחרון, שאנחנו ראינו שעם כל הציניות שבדבר, ועם כל הדיבורים מסביב, הייתה באותה תקופה, מהלך אזורי מאוד משמעותי, שהרבה אנשים ביטלו את זה, הרבה אנשים חשבו שאומרים את זה רק כסוג של תירוץ. מדובר על הפגישה שיזם ג'ון קרי עם ראש הממשלה. ומסתבר שהיו דברים בגו, ועדיין, אני חושב שמפלגת העבודה, קודם כל המשימה שלנו היום, זה להיות אופוזיציה אפקטיבית ומשמעותית לממשלה. לדעתך, כרגע אתם לא אופוזיציה אפקטיבית? אני חושב שאנחנו צריכים להיות אופוזיציה הרבה יותר
נושכת ומשמעותית. כלומר, היום אתם לא ואנחנו כזה. היום, לא אנחנו היום אופוזיציה שעושה, יש לנו חברי כנסת שעושים עבודה מצוינת פה במליאה. אבל לא מספיק משכנים לדעתך. אנחנו רואים אותם נאבקים, אנחנו רואים אותם... לא, תענה לי, הם לא מספיק משכנים לדעתך? למה? אני חושב, את לוקחת את זה לכיוון הזה, אבל אני אומר את הדברים בצורה הכי פשוטה והכי ברורה. אני חושב שהם עושים עבודה מצוינת, אני חושב שהם נאבקים בממשלה, אני חושב שהם עושים עבודה פרלמנטרית מצוינת, אני חושב, לא, אני אגיד משהו אחר, אני חושב שהעשייה הפרלמנטרית היא לא חזות הכל, ופה אנחנו צריכים לייצר גם עבודת שטח של המפלגה, ולסנכן אותה עם העשייה הפרלמנטרית, ואנחנו הולכים לעשות את הדברים האלה. יש לכם עוד מעט, בעצם אחד הדברים המוקשים, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל מאבק מרכזי, בחירת יור למפלגה, זה עומד לקרות ביולי, עוד לא קבעתם תאריך. האם אתה עומד לקבוע, כמזכ"ל חדש של המפלגה, עומד לקבוע תאריך, יש יולי, אין תאריך. אנחנו נכנס את ועידת מפלגת העבודה בקרוב, יש תאריך שנקבע שהבחירות ליור המפלגה יערכו לא יאוחר מחודש יולי. בשבוע האחרון אני נפגשתי עם לא מעט גורמים בסיעה, וגם עם אנשים שרואים את עצמם מועמדים, כן. כדי להביא באמת, לבדוק את האפשרות למצוא תאריך מוסכם, ואנחנו נכנס את הוועידה כדי לקבוע תאריך בהתאם להחלטה שלה עד סוף יולי. עד סוף יולי יהיה יור חדש למפלגה. יהיו כבר... בחירות, יכול יהיו להיות בחירות. שהיור יהיה אותו יור, ויכול להיות שהוא יהיה חדש בהתאם לדין הבוחר. הבנתי, ואתה כבר יודע איפה אתה מתייצב, בצד מי? אני מי כרגע... מי בחרת אני... פעם קודמת? בוא נאמר, שהיה בין אראל מרגלית, שלי יחימוביץ' ובוז'י הרצוג. לא, אראל לא התמודד בסוף. הוא בבחירות, אחר כך הוריד, הוא בסיבוב הראשון. בבחירות בין יצחק הרצוג לשלי יחימוביץ', אני תמכתי ביצחק הרצוג. והפעם? ואני היום מזכ"ל מפלגת העבודה, וכרגע אז בשלב כבר הזה... אז כבר אין לך דעה? בשלב הזה, לא, אני אומר משהו אחר. אני מזכ"ל כן. שנבחר לפני 3 שבועות, ואני חושב שבשלב הזה התפקיד שלי הוא לייצב את המפלגה, ולייצר פעילות כלפי חוץ, ולאחד בין הגורמים השונים במפלגה, ובשלב הזה, בזה אני מתעסק. ואתה תשב על הגדר בסופו של דבר? אני לא בטוח, לא בטוח. אני אשקול את הדברים, אני אשקול את הדברים, אני אשקול את הדברים, לא בטוח, אני אשקול את הדברים. מבחינתכם? לא בטוח כלום. אני אשקול את הדברים. יכול להיות שאני אמצא לנכון, בהתאם לנסיבות שהתפקיד שלי כמזכ"ל, מצריך אותי לבוא ולהיות במקום שהוא לא מביע עמדה בבחירות. יכול להיות שאני אחשוב שטובת המפלגה היא כזאת שאני כן צריך לעשות את זה, ואני אעשה דבר אחד, מה שאני אמצא לנכון שהוא טוב למפלגת העבודה, כך אני אנהג. כי אתה אמרת בדבריך, יכול להיות שישאר היור הנוכחי, כלומר, אתה לא חושב שהרצוג לאור הכישלון המתמשך במצב של המפלגה, במיצוב של המפלגה בציבור, אתה לא חושב שהרצוג צריך לא להתמודד, לא להתמודד, אני לא אומרת לא להיבחר, לא להתמודד. אני חושב שיכול להיות שהיור הנוכחי יהיה, יכול להיות שיהיה יור חדש, זה הבוחרים החליטו, ואני חושב בהחלט שהוא לא נמצא במקום שאין לו זכות להתמודד, זכותו המלאה להתמודד. למרות הכל. את רואה, את תראי, את, מה זה למרות הכל? יש בסוף חברי מפלגה. יש בסוף. יצחק הרצוג. אפשר לחלוק עליו, אפשר לבקר אותו, אפשר לחשוב שהוא יור פחות טוב או יותר טוב, הבוחרים יחליטו. גם דרך אגב, אי אפשר לקחת ממנו... כן. אפשר לקחת ממנו את העובדה שהוא הוביל את המחנה הציוני בבחירות האחרונות לתוצאה של 24 מנדטים. ערן, אבל אנחנו כבר לא שמה, ומאז טונות של מים זרמו בירדן ובירקון, ואתם כבר לא שם. אתם כבר לא, אם הבחירות מחר בבוקר, אתם לא מקבלים 24 מנדטים. אבל בוא נמשיך. מבחינתכם, אתה תומך בשלי יחימוביץ' שעברה להסתדרות? מבחינתכם זה מהלך טוב לנסות ולתפוס עוד עמדות? כי היה לכם מועמד טוב, אבי ניסנקורן, שבעצם עשה עבודה טובה. אז ניסית לדבר עם שלי יחימוביץ', להגיד לה, תזבי, בואי תתמודדי, תעשי דברים אחרים, או ש... טוב שהיא הולכת. אבי ניסנקורן הוא גם חבר מפלגה בכיר. אני יודעת. וסיעת העבודה בהסתדרות, קיבלה החלטה, סיעה שנבחרה דרך אגב באופן דמוקרטית על ידי חברי מפלגת העבודה, על ידי ועידת מפלגת העבודה, כן. חברי הסתדרות בוועידה, אוקיי. קיבלה החלטה שהיא תומכת באבי ניסנקורן ליאור ההסתדרות. נכון. וחתומה על הסכם. ומפלגת העבודה תומכת באבי ניסנקורן ליאור ההסתדרות. אבל עכשיו יש כבר משחק חדש. סיעת העבודה בהסתדרות היא האורגן שמייצג את מפלגת העבודה בהסתדרות, וגם אני, וגם יושב ראש מפלגת העבודה יצחק הרצוג, וגם חברי כנסת בכירים אחרים,
הודענו כבל עם ועולם שאנחנו תומכים באבי ניסן קורן. במפלגת העבודה תומכת באבי ניסן קורן. אני לא שוחחתי באופן אישי עם חברת הכנסת שלי יחימוביץ' בנושא. אז מה בעצם אתה אומר לי, ערן חרמוני, כמזכ"ל מפלגת העבודה, שאם במקרה שלי, לא במקרה, אם שלי יחימוביץ' תנצח, אז זה כישלון של מפלגת העבודה. אתה לוקח את זה בחשבון. אתה אומר, הוא מועמד של מפלגת עבודה, מפלגת עבודה תומכת בו, הוא המועמד הנכון מבחינת מפלגת עבודה, ושלי יחימוביץ', מספר 2 במפלגת עבודה, אם היא תנצח, זה כישלון של מפלגת עבודה. וואו, אתם בבעיה אני, קצת. אני מתייחס אבל... לזה בצורה שונה. לא, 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 בסדר, בוא נמשיך הלאה. הבנו. בוא עכשיו קצת נכיר, כן. נדבר עליך. מספיק פוליטיקה. אולי נחזור על זה אחר כך. בוא נספר, תספר לנו קצת עליך. אנחנו לא פנים חדשות, לפחות כן. פה אצלנו בחיידק פוליטי, בתוכנית שלנו, ודרכי, בוא נכיר שהציבור יכיר אותך. איפה נולדת? אני בגבעת שמואל. גבעת שמואל, זה, כן. זה עיר שעכשיו הולכת וקצת לא מתחרדת, אבל נהיה דתייה, היא הייתה גם עיר דת, עם מאפיינים דתיים כבר, כבר לא אז? כל, לא כל כך. היא הייתה, זה היה שוב הטרוגני לחלוטין. כן. אוכלוסייה מכל הגוונים, מכל הקצוות, גם כן. דתיים, גם חילוניים, גם מסורתיים, גם אוכלוסייה עם המעמד סוציו-אקונומי יותר גבוה, פחות גבוה, ישוב הטרוגני לחלוטין. וגם... האלפרונים מגבעת שמואל, אם אני לא טועה. גם. גם? הם היו כן. שכנים שלך? כן. לא נכון. כן. גבעת שמואל לא הייתה יישוב קודם כל גדול. כן. וכן. אז יעקב אלפרון וזלמן אלפרון וכל אלה? יעקב לפחות בזמן שאני גדלתי בגבעת שמואל, למיטב ידיעתי כבר לא התגורר, אבל בהחלט אני מכיר והכרתי חלק מבני המשפחה, בהחלט. מה זאת אומרת? לא הבנתי את המשפט האחרון. בגבעת שמואל. המשפחה של האלפרון. חלק התגוררו בגבעת שמואל, ועדיין מתגוררים, וחלק לא התגוררו. למדתם באותו בית ספר? ביחד, בצופים? לא, אין צופים בגבעת שמואל. אין צופים בגבעת שמואל, ולצערי... גם לא נוער עבודה, איך קוראים לזה? אין צופים בגבעת שמואל, ולצערי גם... גם הנוער העובד היה רק לתקופה מאוד קצרה. הייתה איזה שנה okay. שהייתי בה, ואחרי זה נעלם. אוקיי. Okay. אבל בהחלט זה שכונה, ומכירים, וחברים, וכולם ביחד. ובעצם מהשכונה הזאת יצאו גם אנשים כמוך, אבל גם, כמו שאמרנו, אנשים שבשולי החברה ויותר לכיוון אולי, אני רוצה להגיד, כן, פלילי, חלקם היו מעורבים בפלילי, בהחלט. קודם כל, אני גם לא רוצה חס וחלילה לבוא ולהחתים, וזה שיכול להיות שיש אנשים, אז זה לא אומר שהילדים מעורבים או דברים כאלה. דבר שני, זה נכון, בגבעת שמואל, יש איזה יישוב, שכמו שציינתי, אוכלוסייה מגוונת, והיו ביישוב הזה אנשים שגדלו והגיעו למקומות מסוימים ומאוד אולי מוצלחים, וגם היו מי שהגיע למקומות יותר של, של גם של גם של פשיעה. גם של פשיעה. נכון. באיזה בית גדלת? מה עשו ההורים? כמה אחים, אחיות? ההורים שלי, אבא שלי אזרח עובד צה"ל היה, היום הוא יצא לפנסיה לגמלאות. אמא שלי לימדה, הייתה מרצה להנהלת חשבונות. ויש לי עוד אח ואחות גדולים. כן. אחי, מהנדס אלקטרוניקה, אחותי, רואת חשבון, ומישהו היה צריך לשבור גם את היכולות הריאליות של המשפחה, וזה אני, כי אף פעם לא היה לי, וגם לא התאמרתי שיהיו. למדתי משפטים, עשיתי בגרות בהיסטוריה, כל מה שהוא לא ריאלי. כל מה שהוא לא ריאלי, ובעצם אתה עורך דין, אתה גם עורך דין. בעוונותיי. בעוונותיי, מה שנקרא, עברת את הזה. אני רוצה שתחזיר אותי לרגע משמעותי בילדות שלך. זיכרון הראשון שלך מהילדות. זיכרון הראשון מהילדות? כן. האמת היא, אני זוכר את עצמי שאנחנו בדיוק היינו בתהליך. בגיל מאוד קטן הייתי, בן 4 או משהו כזה. איזה תהליך? שהיינו צריכים לעבור בית בתוך כן. גבעת שמואל, אבל הוא היה בקצה השני, והיה שדה גדול שמפריד באמצע. אנחנו בהתחלה גרנו בשכונת רמת אילן, ועברנו לגבעת שמואל. ואני זוכר שהלכתי עם עוד חבר לראות את הבית, ובתור ילדי בני 4, לעבור שדה שאין בו כלום. שזה נראה בטח ענק ועצום. זה היום, את שואלת אותי, זה כאילו עשיתי עכשיו את יציאת מצרים. והמזל שלנו, הייתה איזו שכנה שבדיוק באה מהכיוון השני ומצאה אותנו באמצע השדה והחזירה אותנו. התחלנו ללכת. אתה ממש זוכר את ההליכה הזאת. אני גם זוכר שהחזירה אותנו הביתה, אבל אני זוכר שמאוד כעסו. והיום זה נשמע לי בכלל איזשהו משהו...
עזוי לחלוטין. פעם עוד איכשהו אנשים וילדים קטנים היו, אני חושב, מסתובבים יותר בצורה חופשית. נכון, נכון. אבל אתה משחק בין 40 הזיכונות, ומשהו, לא? 36. 36, סליחה. כן? התכוונתי לומר 30 ומשהו, כן. 36, צעיר. אז זוכר? זוכר, בטח זוכר. גיל 4. כן. איזה עוד זיכרונות שאתה מביא מהשכונה, מהתקופה ההיא? אני זוכר שעיצבו אותך, משהו שעיצב אותך. זוכר הרבה משחקי רחוב. הרחוב איפה שגרתי היה הכי קיצוני ביישוב. כן. מולנו היה כרם זיתים ענק ופרדסים. יש שם הרחוב הזיתים. נכון, שם גרתי. נכון. ומתי פרדסים וכרם זיתים. וזה היה נוף שבילינו בו חלק גדול מהילדות. באמת, okay. כל היום בפרדסים, בזיתים, משחקי חברה, משחקי שכונה. ואיך איך חדר אליך החיידק הפוליטי? כי ממה שאני הבנתי, שם כן. נמצא מגיל מאוד מאוד צעיר. זאת אומרת, התוכנית, כן. השם של התוכנית שלנו, מתלבשת בול עליך. איך זה נהיה? זה עניין אותי, אני לא יודע להסביר איך. זה עניין אותי. מה, קראת עיתונים? מה העיתונים? הקשבת לתוכניות טלוויזיה, כן. רדיו? כן, ואז... ב-92, הייתי בסך הכל בן 12, היו בחירות במדינת ישראל, נכון, כמו שאת יודעת. כן, היה... ואני שיחקתי באותה שנה כדורגל בקבוצה של גבעת שמואל, הייתי שואר. היה יצחק שמיר מול בנימין נתניהו. מולו, מול רבין. סליחה, אלוהים ישמור אותי, יצחק רבין, כן. ואני שיחקתי כדורגל, הייתי שואר בקבוצה, והעונה הסתיימה, ואז היה פעם ראשונה פריימריס במפלגת העבודה. ההורים היו אנשים... ועדיין הם אנשים... הם היו מפאיניקים? הם היו אנשי מפלגת העבודה, אנשים פוליטיים, מודעים, לא פעילים יותר על המידה, אבל בהחלט מודעים פוליטית. Okay. ואבא שלי היה חבר מפלגה, okay. והצביע בפריימריס האלה. ואני זוכר שהלכתי... אז היה פרס מול רבין. מול רבין. נכון. הפריימריז המאוד ידועים של 91, נכון. שהובילו לבחירות 92. ואז... כשרבין ניצח בקולות בודדים. וזה עניין אותי, זה סינקרן אותי, התחלתי לשאול שאלות. ואז ב-92, לפני הבחירות, הוא פשוט, אבא שלי לקח אותי יום אחד, הוא הלך לאיזשהו מפגש בסניף של מפלגת העבודה, לקח אותי. כן. ומאז התנדבתי, הגעתי לסניף המפלגה בבחירות, השלתי מהסופר איזה עגלת סופר, כן. וכל התקופה התנדבתי, חילקתי פליירים, בתיבות דואר, ביישוב, מאז נכנסתי. לאחר מכן... אפילו הייתה לך אפיזודה שנפגשת עם רבין, שחילקת פליירים. לא, זה... כשנכנסתי ב-94 הייתי בתיכון. ואז okay. פנה אליי יורם אברהמי, שהיה פעיל בגבעת שמואל. אוקיי. Okay. והוא אמר לי, תראה, אני רואה שזה מעניין אותך. יש כזה דבר שנקרא נוער עבודה. יש בחור בשם דדי סוויסה, שהוא מנהל מחלקת הנוער, וחיבר נכון, בינינו. הוא היה איש השטח של רבין באותו זמן. והצטרפתי לנוער עבודה, הקמנו סניף של נוער עבודה בגבעת שמואל, וזאת הייתה תחילת הפעילות, ובאמת פגשנו גם את יצחק רבין, זיכרונו לברכה, באחד המפגשים. והיינו בהפגנות, בצמתים. שאפילו הוא הודע לך באופן אישי על הפעילות הייתי, שלך. אני זוכר את עצמי שבאותה תקופה, שהייתה תקופה מאוד טעונה ברחוב הישראלי, עם אלימות, עם הסתה, דברים מאוד קשים. ואני בימי שישי הייתי, המשלט שלי היה צומת גאה. אני הייתי מגיע מגבעת שמואל. המשלט שלך, ככה אתה קורא לזה? ככה אני קורא לזה. המשלט. אני הייתי מגיע מגבעת שמואל. חיים אברהם, אביו, זיכרונו לברכה, אביו של בני אברהם, החייל שנחטף לידי חיזבאללה, זיכרונו לברכה, היה מגיע מפרדס כץ, ואנחנו היינו מפגינים כל יום שישי בתמיכה ברבין, בצומת גאה, וחוטפים יריקות, וקללות. אתה זוכר את זה? זוכר את זה טוב. זוכר את זה טוב מאוד. אני, בוא נגיד ככה, לא יצאתי פרייר. אבל זה אומר שאני לא אלים, חס וחלילה, מטבעי, אבל אני גם לא מוותר. ולא נבל, ולא מתכוון להוריד את הראש בפני אף אחד. וגם היום שאני מסתכל על החברה הישראלית, איך יצרו תהליך של דה-לגיטימציה לכל מי שמנסה להחליף את השלטון של הימין ולקרוא עליו תיגר, אז אני לא נבל משום דבר. לא מתכוון להיבהל משום דבר. אבל... ולא מרגיש רגשי נחיתות מול אף אחד. ואני רוצה להחזיר אותך ל-4 בנובמבר 1995. אתה מגיע להפגנה, נושא שלטים. באותה הפגנה, מוצאי שבת, אמת. של רבין עומד שם פרס, שרים שיר לשלום, אתה נמצא שם יחד עם אבא שלך? או נמצא יחד לא, עם חברים? לא, עם חברים. אנחנו הגענו באוטובוס שיצא כבר בשעות הצהריים מכיכר המועצה בגבעת שמואל. ארגנתם. והגענו, ובאנו, וכמה שעות קודם. אתה בן 15, 14, 15? אני בן 15. 15. והגענו כמה שעות קודם, הכנו לפני זה כבר בימים קודם לכן, חתכתי מבית ספר, הכנו שלטים,
שעם פוליגלים כאלה, שהיה רשום עליהם העבודה, ומילאנו את שם היישוב, גבעת שמואל, נתניה, טירה, לא משנה, כל היישובים. וזה אחרי שבמשך שבועות אתם עומדים בצומת גאה וחוטפים על הראש. אמת. ולא בגסות ובאלימות נגדכם. זה אלימות. ואתם רואים, הזדמנות שלנו ללכת בראש מורה. לעבור ולתת את הרוח הגבית לממשלה ולרבין. והגענו לכיכר כמה שעות לפני לתפוס מקום מקדימה. היית בשורה הראשונה? ממש שורה כן. ראשונה, ממני רק המזרקה. כן. ואז מה שקרה, הכיכר התמלה. וקודם כל זו תחושה של אושר, ותחושה של עונג. אתה זוכר את זה טוב. ואני זוכר איך אנחנו הולכים ומקיפים למעשה את המזרקה, ונכנסים כל החבר'ה הצעירים ממש לתוך המים, מתחת, מסביב, כאילו מתחת כן. לחניון. כן. סליחה, לכיכר עצמה. לכיכר, ונכנסנו, לבמה, כן. נכון, ונכנסנו למים, ושמחה, והכל. הייתה תחושה של אופוריה. הייתה תחושה של אופוריה. והסתיימה ההפגנה. ואתם הולכים. הסתיימה הצרט, הולכים, ואז אני... נובמבר, היה דאגה, קריר. אמא שלי דאגה, רצתה שאני אקח מייל. עכשיו, לא היה חם, לא היה קר באמת. אז קשרתי את המייל סביב סביב הגוף. וכשנכנסתם לבריכה? ונכנסתי למים, כנראה שהוא ברח לי, אז אני שם לב, אני חוזר למים לחפש אותו, ואז אני יוצא אתה מתחת לבמה? יוצא מתחת, מהמזרקה, מתחת לבמה, ופתאום אני רואה פשוט ריצת אמוק של עשרות שוטרים. הבנתי שמשהו רע קרה. לא היה ברור. הייתה מאומה, והתחיל גל של שמועות. בהתחלה אמרו שירו, אחרי זה שירו ברבין, והוא נפצע ולא יודעים וכן יודעים. ואתה נער בן 15, אתה חוזר לאוטובוס כדי לחזור הביתה, ובדרך אתם שומעים את ההודעה שרבין נרצח. כן, אנחנו יושבים, בדרך הרדיו דולק, אנחנו חוזרים, כולם דואגים, ואז שומעים את אותה ההודעה הדרמטית של איתן הבר, ופורץ בכי. אני לא בכיתי, אבל הייתי חזק. נסעה. אבל פורץ בכי באוטובוס, אני יורד במועצה, מתחיל ללכת לכיוון הבית, יש הליכה של איזה 10 דקות, בדרך פוגש מישהו, חבר מהשכבה, מגיע לבית, והתופס עם אח שלי, חוזר לבית החולים יחילוב, את ההתכנסות הזה, התחילה התכנסות של אזרחים מול, ליקונרות, עמדנו, אני מניחה שכתוצאה גם מהצד הזה הרגשת עוד יותר צורך להיכנס לפעילות חברתית, והמשכת באיפה שירדת בצבא? בהנדסה קרבית. בהנדסה קרבית, ולאחר מכן אתה בעצם הצטרפת למפלגת עבודה, והתחלת לפעול בתוך מפלגת עבודה, במשמרת הצעירה, ובגיל 24 כבר נבחרת ליו"ר המשמרת הצעירה, תפקידים שמילאו חיים רמון, אם נמנה מעטים, יוסי ביילין ועוד רבים אחרים שמילאו את התפקיד הזה, אוזי ברם גם נדמה לי, ואחר כך אני כבר לא אחר את זה כבר צעירים שאני, אחר כך עוד שורה של אנשים מילאו. הרבה אנשים מילאו. גם חברת הכנסת מיכל בירן. מיכל בירן, נכון, גם היא הייתה. צריך גם להגיד את זה. נכון, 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 נכון. אין מספיק נשים שמתמודדות. היא הייתה האישה הראשונה שנבחרה לתפקיד יושבת ראש המשמרת הצעירה. לא יודעת אם... והיא גם נבחרה לכנסת לאחר מכן. נכון, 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 נכון. בדיוק, אתם גם התמודדתם אחד מול השני על מזכלות, אם אני לא אותה באיזשהו רגע. כן, אז גם זה קרה. ויותר נשים צריכות להצטרף ולהתמודד על תפקידים מרכזיים במפלגת עבודה. זאת דעתי. בהחלט. כי בסופו של דבר, נשים זה 51-52% באוכלוסייה, לשם אתם צריכים לכוון. אבל לא ניתן לכם עצות בחינם. ואתה ממשיך בפעילות שלך, לצד פעילות חברתית, ואני רוצה, אמרת לי שיש רגע מאוד משמעותי בחיים שלך, ואני רוצה שנעלה את התמונה של החתונה שלך. בואו תעלו את התמונה של החתונה שלו, ואנחנו מיד נסביר למה הרגע הזה זה הרגע הכי משמעותי בחיים שלך. בוא תספר לי על אשתך. חתונה, זה שותפות. איך קוראים לאשתך? אשתי תדילה. סדירה? תדילה. תדידה? תדילה. תדילה, אוסקי, סליחה. אוקיי. שהפירוש של זה באמרית זה מזל. שם? הפירוש של זה באמרית זה מזל. איפה נפגשתם? איפה נפגש פעיל מפלגת העבודה? אתה יודע, פולני, אני אשמיץ אם אני אמר, אני מאוד פשוט. אני למען האמת ולמען הגילוי הנאות. כן. תשאירו לנו את התמונה, היא נורא יפה. הכרתי את אחותה קודם לכן. הכרת את... בפעילות של המשמרת הצעירה של מפלגת העבודה. והיא אמרה, יש לי אחות יפה יפה בוא תכיר. והיא עשתה בינינו שידוך.
אוקיי. מתי זה היה? תודה לאל, מה שנקרא. כן? כן. אוקיי. איך המשפחה קיבלה? סליחה שאני שואלת, שאלה שיש בה הרבה מאוד בעיות. אני שואל, זהו, זה שאלה... שאלה שאתה נשאל. זה לא, זה שאלה שקשה... מה זה איך המשפחה? קודם כל מצוין. דבר שני, נהנה. אני שמח שגם קיבלו אותי בחזרה מצוין, ולמה לא? זו שאלה שכל פעם... ברור, משאל... כי כולנו בני אדם. אבל, כן, אבל היא נשאלת, ויש בה איזשהו מימד שמפריע לי גם שהיא ברור, נשאלת. ברור, אני אומרת, כן. היא שאלה עם בעייתיות בלתי אינסופית כמעט. כן. אבל עדיין זו שאלה שנשאלת בחברה הישראלית הכל כך מקוטבת, והכל כך... אני מבין, כי היא נשאלת ממקום, מהעובדה, מהעובדה שיש בחברה הישראלית, גזענות לא קטנה. נכון. צריך להגיד את זה. ואתה התערבת בבן הגזענות, אדם. עכשיו הגזענות, אני גם אגיד משהו יותר קשה. כן. הגזענות כלפי יוצאי אתיופיה, היא לא רק גזענות שקיימת בתוך חלקים בחברה הישראלית, יש לה גם מאפיינים של גזענות ממסדית. אבל אני אומר כן. את זה, אני אומר את זה, כי הרבה פעמים אומרים לי, תראה, המדינה היא לא מדינה גזענית. זה רק, אם אפשר להגיד רק על הדבר הזה, גזענות של חלקים כן. בחברה האזרחית. וזה אבל... לא נכון. נכון. ואני אתן לכם צודק. דוגמאות. זה נוגע לתופעות של אלימות משטרתית. וזה נוגע רוצה... לתופעות... סליחה. אני רוצה, לא, זה בסדר. אני רוצה להחזיר כן. אותך באמת לאותו אירוע שאח של אשתך, על איזשהו אני... פרט קטן נעצר על ידי המשטרה, היא באה לעזור. אני עושה אני את זה לא מאוד בקיצור. זהו, לא אני נרחיב. ברשותך. קיבלה, רוצה... הוא קיבל מכות, היא קיבלה מכות, הוא אשמו, הוגש נגדם כתב אישום. ואתה הלכת וחיפשת את מצלמות... ולא אני לבד, סליחה. זה קודם כל ביחד עשינו את הכל. דבר שני, דבר שני. והוכחת שזה אישום של... לא אני, אנחנו ביחד. אוקיי, אתם ביחד. דבר שני. אתה עורך דין. אנחנו, אני רוצה להגיד על זה. אני לא רוצה גם להיכנס לפרטים. בכל זאת, צנעת הפרט. והאמת היא צנעת הפרט צריך להוקיע כזה דבר כמה שאפשר. יש פה עניין, נכון. אז על זה אני כן אגיד. זה נכון. אנחנו חווינו במשפחה, על בשרנו, את התופעה הקשה הזאת של אלימות משטרתית כן. שנובעת מגזענות. אז אתה... והדבר הזה, אני יכול להגיד, שהצלחנו להתמודד איתנו יפה עם, מאוד. הרבה, אז... עם הרבה מודעות, אוקיי. עם הרבה באמת השקעה, העובדה שחיטטנו רגליים, יפה איתרנו מאוד. ידי ראייה, וכן גם עם העובדה הפשוטה שהיו מצלמות אבטחה במקום, והיו אנשים טובים שהתגייסו לטובתנו. יפה ובזכות מאוד. זה בסוף, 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 הצדק יצא לאור. אוקיי, אבל לנו, זה גורם לנו. לי לחשוב מה היה קורה, מה היה אם קורה לא אם היו לא, מצלמות. ואם לא היית עורך דין, ואם לא היית חושב על זה. בוא נראה מקצת מהתמונות שהבאת לנו, נשאר לנו דקה. בשמחה. בואו נראה את התמונות, נעשה את זה מהר כן. מאוד. יש לנו פה, אתה, ב, אתה השלישי מצד שמאל בתמונה של התמונה, מתחת למילה, בין צעירה לבין... נכון. אתה צמח. תשמח. כן, אתה שם. זה כן. בקיטבק, בחטיבה הצעירה, בכיתה נכון. ה' ו' לא, משהו כזה. לא, חטיבה צעירה בגבעת שמואל זה היה א' או ב'. א' או ב', כן. אוקיי, אז א' ב'. פה בספר המחזור בעצם כבר מנביעים לך, כתוב שם מפלגה השבקניקים, אוקיי. זה בגלל שהיה עם קצת שובבים. חוזר ברק לעיניים, זה היה בתקופה של ברק, אם ככה אני נכון, יכולה לנחש. נכון. התמונה הבאה שהבאת לנו. זה עם פרס, אתם במשמרת הצעירה, זה אחרי רצח רבין, אברומבורג בצד ימין, האבא של נחשון וקסמן מאחורי, אני רואה שם מאחורי בורג. בוא נמשיך, זו תקופה יפה בחייך, אהבת אותה. בצבא, אמרנו... בצבא, זו תקופה מצוינת גם, כן. קצין או... לא, הייתי לוחם ומפקד וחברים... כן. שעד היום אנחנו מלווים אחד את השני, מילואים, ועושים מניחה. מילואים, כל מה שצריך. עד שתבחר לכנסת. נמשיך לתמונה הבאה? כן. הנה, מי... זאת ביתי, אלינור יאופמרט. כמה ילדים? אחת, בת שנתיים. אחת, בינתיים. לאט לאט. אלינור? יאופמרט. יאופמרט, שזה כן. שם אתיופי. יאופמרט, כן, נכון. שזה מה אומר? זה החלק המובחר בתבועה. איזה מתוקה, כן. יאללה. כן. איזה כיף, אה? מה אשתך עושה? אשתי, היא עובדת ברווחה בירושלים. עובדת סוציאלית? לא, היא למדה מנהל עסקים. אוקיי. עובדת ברווחה בירושלים. וזה שאני מדבר עליה כל כך הרבה פה, זה יעשה לי הרבה צרות, כי היא לא אוהבת פרסום. זה האמת. זה רק בדברים הטובים. אני מאחל לך הצלחה, ואנחנו ודאי ניתקל בך פה במסדרונות של הכנסת אחרי הבחירות הבאות, בתקווה כמובן בהנחה שמפלגת העבודה תעבור את השבעה מנדטים. אז זה סליחה. כי המקום השביעי, לא, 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 אנחנו חייבים לסיים. אנחנו נסיים. אני מאוד מודה לך, תכף, תכף, תן לי להיפרד מהצופים והצופות. תודה לכם שהייתם איתנו, עד כאן חיידק פוליטי להפעם, נתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. עוד הכנו לך אסוציאציות, אבל ממש לא הספקנו.
אנחנו נסיים רק בכך שמפלגת העבודה היא מפלגה גדולה וחזקה, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות ולקרוא לציבור שמבקש להחליף את הממשלה. אנחנו לא עושים את זה פה. אני מצטערת. תודה רבה.